היום אנחנו מארחים את נתנאל, שבעצם לא רק חי ונושם נדל"ן, אלא מצליח לשלב בין עולמות שונים, לחשוב אחרת ולהוכיח שכל אחד יכול לבנות לעצמו דרך רווחית. אתה בכלל התחלת ממקום אחר לגמרי, עשית דרך, ובחרת ב-EXP, ומאז לא הסתכלת אחורה, אפשר לומר. אנחנו נדבר איתך היום על הבחירות שעשית, על איך אתה משלב בעצם בין תיירות ונדל"ן, ולמה דווקא EXP. ובאמת איך כל חייל משוחרר, או כל מישהו שמרגיש תקוע, יכול להתחיל מחדש ולבנות לעצמו הכנסה. אז אני רוצה לשאול אותך, דבר ראשון, מי אתה נתנאל, ואיך הגעת בכלל לעולם הנדל"ן? וואי, איך הגעתי לעולם הנדל"ן וטוב. קודם כל זה היה לפני 7 שנים, אמא שלי נפטרה מסרטן, אני בן יחיד לאמא שלי, וחיינו בדירה שהיא בעצם דיור ציבורי, חברת עמידר, יש כאלה שמכירים, יש כאלה שלא מכירים, אבל זו חברה שבעצם שאם חלילה ההורה הולך, אז בעצם אם ההורה לא קנה את הבית, אז בעצם אני פשוט רשאי לצאת. משהו שלא קיבלתי באהבה, ומצאתי את עצמי נלחם מול חברת עמידר, מול בתי משפט, ואז הם אמרו לי, אוקיי, אתה רוצה להישאר בבית, אתה צריך לקנות את הבית. וואו. אז עכשיו אמרתי, רגע, אני בחור בן 26, בלי שקל על התחת, כאילו לא יודע בכלל איך מתחילים, כי אני בן יחיד לאמא שלי, אני לא יודע כלום, שום דבר, יצאתי לעולם, נולדתי מחדש, ואמרתי, טוב, מה אני עושה? כאילו, איך אני בעצם מייצר הכנסה כדי לקנות את הבית? עכשיו הבעיה פה, שגם היה לי דדליין, בעצם חברת עמידר, זה בדרך כלל עובד לפי שיטת המחר, מכרזים וכאלה, ואז בעצם הייתה שם פקידה מאוד נחמדה, שאמרה לי, תקשיב נתנאל, יש לך שנה לקנות את הבית. אוקיי. אמרתי לה, אוקיי, אבל מה המחיר? מה זה? אמרה לי, הבית 1,450,000. וואו. קיבלתי חום, לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, רגע, כאילו, איך אני מביא 1,450,000 שיש לי אולי 50,000 שקל בחסכונות שכביכול חסכתי, שחשבתי שזה חסכתי. חקרתי קצת את האינטרנט, מה אני עושה, איך מייצרים כסף מהר. אתה יודע, היום בעידן של הרשתות של היום יש מלא קלישאות, הכנסות פסיביות, זה, אני לא מאמין בדברים האלה, אני מאמין בעבודה קשה. ואז ככה בעצם נחשפתי לאיזשהו פוסט של חברת נדל"ן שמציעים קורס תיווך, חקרתי על מה זה תיווך ומה זה הדבר הזה, ובעקבות זה אתה יודע, והכל קרה מאוד מאוד מהר, הוצאתי רישיון, מכרתי את הרכב, הבנתי שצריך אופנוע, קניתי אופנוע, והכל קרה מאוד מאוד מהר, ופשוט התחלתי לעבוד בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, מבוקר עד לילה, שזה אומר, הייתי יוצא לפגישות ומגייס נכסים חדשים, ומלווה משקיעים ופוגש משקיעים, ובונה להם תמעילים, כי למדתי את זה בעצם בקורס תיווך, איך בעצם מלווים משקיעים וכל הדברים האלה. ווואלה, אחרי שנה, ממש ביומיים האחרונים של המכרז, שתבין, דניאל, ביומיים האחרונים של המכרז, אני בא, מגיש את זה לעמידר, אלן, יש לי אישור עקרוני למשכנתה, וזה פשוט קרה מאוד מהר, וקניתי את הבית, ופה ברגע שקניתי את הבית, הבנתי שהתחום הזה, זה התחום שאני רוצה להישאר בו, לא רק בגלל הכסף, כי זה תחום של שליחות, כי בסופו של דבר, זה להגשים חלומות לאנשים, ואתה מלווה אנשים בעסקה הכי יקרה שלהם. וזהו בגדול, זה... יפה, אז אמרת את זה בקטנה, אבל אני רוצה שבאמת תרחיב טיפה על מה משך אותך דווקא לעולם הזה. למה נדל"ן? למה נדל"ן? אני אספר לך, כילד שגדל לאמא חד-הורית, ושהיה לה מאוד קשה לגדל אותו, ואני מודה על זה יום יום, כי גידלה אותי בצורה הכי מדהימה שיש, ולא החסיר ממני כלום. אני הבטחתי לעצמי, כשאני אתבגר, אני לא יעבור את מה שהיא עברה מול הגופים כאלה של המדינה, כמו חברת עמידר, וכל מיני חברות כאלה ואחרות, שזה לא הגופים הכי נעימים. בוא, אתה יודע, אנחנו חיים במדינת ישראל, ואם אתה לא בן אדם שהוא עמיד כלכלית, או אם אתה בא מבית שהוא עמיד כלכלית, מסתכלים עליך פחות זה. לגמרי, גם אין לך אפשרות לעשות בעצם שום דבר. בדיוק. אז אני הבטחתי לעצמי שאני רוצה לעזור לאנשים, לגרום לאנשים להבין שגם מי שלא בא מבית שיש בו הרבה כסף יכול להצליח. כל אחד יכול להצליח. השאלה מה אתה מוכן לתת בתמורה להצלחה שלך. ואני בתמורה להצלחה שלי הייתי מוכן לתת את הכל, ומצאתי את הבית בתוך עולם הנדל"ן, כי אחד אני מגשים חלומות, היום כבעל נכס, אני שמלווה משקיעים, אתה יודע, אני נתקל בהמון משקיעים שאומרים לי, נורא קשה לקנות פה בית. ואז אני אומר להם, אם אני הצלחתי לקנות פה בית, שאני באתי עם 0 שקל מהבית,
ובלי עזרה של אמא ואבא שמביאים לי 100 או 150 אלף שקלים, כל אחד. ווואלה, זה הסיבה שהתאהבתי בנדל"ן, כי אני מרגיש פה סוג של שליחות, ולגרום לאנשים להבין שכולם יכולים. מדהים, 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 ואני רוצה לשאול אותך לגבי התיירות, אתה גם עוסק היום בתיירות, נכון. אנחנו גם נדבר על זה, אבל אתה משלב בעצם בין תיירות לנדל"ן. אני רוצה לשאול אותך איך נולד הרעיון הזה. קודם כל, הרעיון הזה נולד כי אנחנו חיים במדינת ישראל. בוא נתחיל מזה. אוקיי. אנחנו חיים במדינת ישראל, אתה יודע, אנחנו מדינה שכל פעם יש לנו פה איזה דברים שהם קורים, כמו למשל מלחמה, לא עלינו, שלצערי קורית, קורונה שלצערי קורית, הפגנות כאלה ואחרות שהן לא מפסיקות, ואז אתה אומר, רגע, ששוק הנדל"ן, אם אתה זוכר, לפני בערך שנה וחצי, שנתיים, הריביות זינקו לשמיים והגיעו לרמות שאנשים לא יכלו לקחת משכנתה. לגמרי. מה שזה קרה, זה פגע בי כמתווך נדל"ן, והעבודה ירדה משמעותית, וחיפשתי אלטרנטיבה לעוד הכנסה נוספת. אמרתי, טוב, מה, עכשיו אני אלך לעבוד בוולט? לא שעשיתי את זה, כאילו, כן עשיתי את זה, אבל אמרתי בסופו של דבר, אני לא רוצה להיות שליח בוולט. שוב, אני לא מזלזל באף עבודה, כל עבודה מכבדת את בעליה, עשיתי המון עבודות שעשיתי כי צריך. אני יודע, אנחנו גם עשינו ביחד בדיוק, עבודה אתה יודע, כשצריך. בדיוק, זה גם לפני שאני זוכר את הדרך המדהימה שאתה עשית, ואני חושב שגם אתה היא דוגמה אישית להרבה אנשים שאפשר להצליח, אבל זה הכל עניין של מה אתה מוכן להקריב. אני יכול להגיד לך שמהיום שהתחלתי להשקיע בעצמי, נקרא לזה, רוב החברים שלי נעלמו, כולם נעלמו, כי לא היו, ואני היום מברך על זה, כי מי שנשאר הוא באמת חבר שלי, ובסופו של דבר אני היום שם את עצמי בסביבה מנצחת, אני רוצה להקיף את עצמי באנשים שאני רוצה להיות כמוהם. מדהים, אני חייב להגיד שאני מסכים איתך, מאז שהתחלתי בין אם זה להעלות סרטונים של אני מדבר, או בין אם זה להעלות סרטונים שקשורים לפוליטיקה, כמעט כולם עזבו, אבל אנחנו מברכים על זה, כי בסוף נשארו היעלומים, האנשים הטובים, וזה מה שאתה רוצה למגנט לעצמך. אתה יודע, גם אומרים בסופו של דבר שאתה צריך, תגיד לי מי חבריך ואני אגיד לך מי אתה, אז אתה יודע, אם היית אומר לי את זה לפני 10 שנים, הייתי אומר לך, אתה סתם בלבל את המוח, זה לא נכון, זה לא משקף את הבן אדם שנמצא לידך. היום אני יכול להגיד לך בוודאות, שתגיד לי מי חבריך, אני אגיד לך מי אתה, כי הסביבה שלך, אתה הופך להיות 80% כמו הסביבה שלך. לגמרי. אם תשים את עצמך בסביבה, שהיא סביבה מנצחת, של אנשים שחולמים בגדול, ואתה יודע, אני יכול להגיד לך שלאורך כל הדרך שלי, היו לי אנשים שאמרו לי, נתנאל, אתה חי בסרט, אתה לא תקנה את הבית. ברמה שהייתה שם פקידה בעמידר, שאני לא אשכח את זה בחיים, היא אמרה לי, תקשיב, מר נתנאל, שלא תבנה על הבית. וואו. כאילו, אתה חי בסרט, מאיפה תקנה? כי כאילו, זה היה בלעג של זלזול, כי כאילו, אתה באת מבית שאין לו כסף, איך תקנה? ופה אני באתי ואמרתי לה, תקשיבי, על הפך וחמתך, אני אקנה את הבית הזה. והוכחתי לעצמי. זה מה שגורם לנו גם לנסות להוכיח, כי אני אגיד לך מה, אני אחד שאנחנו קצת גולשים, אבל אני אחד שלא היה אכפת לי מפוליטיקה, ולא היה אכפת לי מהדברים האלה. אתה זוכר? נכון, לגמרי. לא היינו... אני עד היום משתדל להתרחק מזה. יפה. תדע לך, אני בן אדם של שלום, אני חושב שכולנו צריכים לאהוב אחד את השני, ולקבל אחד את השני, בלי לשפוט, ימין, שמאל, זה לא רלוונטי, בגלל זה אני תמיד, באני שלי, לא בוחר צד, אני בשקט בנושא של פוליטיקה, לא מעניין, כולם חרות, בקצור. אין אמונה באף אחד, בוא נתחיל מזה. זה חד משמעית, אבל שכחתי מה רציתי להגיד לך. טוב, לא משנה. תזכר. כן, אני אזכר. אני רוצה אבל שתרחיב יותר לגבי עולם התיירות שלך. זה התחיל מזה שאני ובן זוגי אוהבים מאוד לטייל בעולם. אוקיי. ויש לי חברה שעבדה איתי בתחום הנדל"ן, שנשארנו חברים, היא עזבה את עולם הנדל"ן, עברה לעולם התיירות, הייתה תקופה שהיא גם ניסתה בעצם לגייס אותי לצוות שלה, אני לא כל כך האמנתי שאפשר לעשות כסף בתיירות, כי בסופו של דבר, אנשים מזמינים היום לבד, אנחנו בעידן של האינטרנט, יש את הבוקינג ומלא... אני יכול להגיד לך שאני, אשתי, כפרה עליה, סדרה לנו 1.5 חודש בתאילנד, לבד לחלוטין, למרות שאני מסכים שהיום לחול צריך סוכן. תראה, אני אגיד לך את זה במילה אחת, או בכמה מילים, סליחה. אתה עכשיו סגרת 1.5 חודש לתאילנד, שילמת לא מעט כספים, ואם עכשיו קורית לך איזושהי תקלה, בין אם זה בטיסה, ובין אם זה במלון, אין לך עם מי לדבר, זה הכל התנהלות מול מיילים.
בתיירות, היתרון מול סוכן, זה שאני זמין 24/7, וכשאני אומר 24/7, יעידו הלקוחות שלי, שבאמת אני עונה 24/7, שוב, רק ללקוחות שלי. אנחנו לא עובדים בשבת מעבר למי שצריך לתת שירות, אבל כן, יש יתרון בסוכן, גם שוב, יש גם יתרון בלסגור לבד, כי לפעמים זה יכול להיות יותר זול. אף אחד לא אומר שסוכן זה יותר זול. זה פשוט יותר בטוח. תשמע, אנחנו בתקופת מלחמה, אתה יודע, כל החברות עכשיו במיוחד בתקופה מבטלות על ימין ועל שמאל כל החברות הזרות, ווואלה, לך תחפש, כי אין, קודם כל חוק הגנת הצרכן, אתה לא מוגן בחוק הגנת הצרכן אם אתה מזמין בחברה זרה, כי בעצם המשרדים שלהם לא יושבים בישראל. וואלה. אתה מבין? אז אם הזמנת בחברה זרה, וחלילה ביטלה לך, אתה איבדת כמה אלפי שקלים ששילמת על אותה טיסה. לדוגמת תאילנד היום, זה נע בין 1,300 ל-1,500 דולר לבן אדם, לכרטיס. אם חברת התעופה שרכשת בה היא חברה זרה, אתה מאבד את הכסף שלך. ואין לך עם מי לדבר, ואתה יכול לדבר לקיר. אבל אם אתה עושה את זה עם סוכן, אז יש לך אבא ואמא. אבל רגע, לענייננו, מה ששאלת אותי על איך בעצם אני משלב את הנושא הזה של התיירות, היה חשוב לי לענות לך על זה. אז כמו שאמרנו, אנחנו חיים במדינה שהיא מחולקת למלא מלא בעיות ומלא בלגנים, והשינויים פה הם מאוד מהירים, ואני מתאים את עצמי למדינה שאני חי בה, אתה יודע, לבוא ולהאשים את המדינה, אני לא מצליח כי המדינה ככה וככה, זה הכי קל והכי פשוט. אני למדתי משהו בחיים, שזה מגרנד קרדון, שזה מבחינתי מספר אחד במחירות במחירות וטייקון נדל"ן בינלאומי. אוקיי, את זה לא ידעתי עליו למשל. שתדע, הוא טייקון נדל"ן בינלאומי, הוא גם מעורב בחברת EXP. וואו. כן, יש לו כמה סניפים שהוא הבעלים שלהם בארצות הברית. והוא אחת הסיבות שגם הצטרפתי לחברה, הייתי פה בכנס שלו בישראל, קראתי את כל הספרים שלו, והחלום שלי זה לנסוע לכנס שלו בחול. וואו. הוא הרבה מההשראה שיש לי והמוטיבציה זה גרנד קרדון, כי יש משהו אחד בספר שהוא אמר ולמדתי ממנו, בחיים אנחנו כל הזמן מוכרים. כל הזמן. בדיוק, גם בזוגיות שלנו אנחנו מוכרים. כל הזמן. ויש משפט שהוא אומר, תמכור או תפסיד. אז אני החלטתי למכור, אבל למכור בצורה שהיא חיובית, בצורה שהיא נכונה ובצורה שהיא לעזור לאנשים. אני לא אתן שירות למי שלא רוצה את השירות שלי בסופו של דבר. מסכים? זה המטרה. ועכשיו התחלת לדבר קצת על EXP. נכון. אני רוצה לשאול לגבי חברת EXP. ביותר ספציפי, אני רוצה לשאול אותך, מה מצאת בחברה הזאת שלא מצאת בחברות אחרות? אני אגיד לך מה, אני כבר 7 שנים מתווך נדל"ן. הייתי במספר משרדים, יש כאלה שיגידו שאני זיגזגתי ממשרד למשרד, אבל זה נטו בגלל שאני יודע מה אני רוצה עבור עצמי. ואני יודע שכשאם אני נכנס למשרד תיווך, חשוב לי לקבל את התמורה הגבוהה ביותר. כי בסופו של דבר סוכן נדל"ן עצמאי, ההוצאות הן עליו, והזמן שלו עולה כסף, ואף אחד לא משלם לו על הזמן הזה, אז לפחות שברגע שתהיה עסקה, אני רוצה לקבל את התמורה הגבוהה ביותר. מסכים. EXP נכנסו לארץ לפני כ4 שנים, וכשהם הגיעו לארץ אני חקרתי עליהם, וגיליתי שגרנד קרדון קשור בהם, ואמרתי זהו, אין סיכוי שאני לא נכנס לשם. עכשיו גם הבנתי שהם נותנים את התמורה הגבוהה ביותר, לעומת חברות או משרדים פרטיים כאלה ואחרים. היום הממוצע בשוק, לתשלום של סוכן הוא נע בין 40 ל-60% עמלה, שזה הלימיט. ויש חברות כאלה ואחרות שאומרות שמשווקות את זה עד 90%, אבל באותיות הקטנות רשום לך שאתה צריך לעשות 350,000 שקל, ותגיע ל-350,000 שקל בעמלות, ואז תוכל לקבל 90%. ב-EXP, מרגע הראשון שאתה מצטרף לחברה, מלבד ההכשרות וההדרכות, והמנטור האישי שמלווה אותי באופן צמוד, זה 75% עמלה לסוכן, מהעסקה הראשונה בסופו של דבר. אז אני כסוכן עצמאי, מסתכל קודם כל על האינטרס שלי. אני רוצה להרוויח כמה שיותר, ולשלם כמה שפחות. יפה מאוד. וב-EXP, אתה יודע, אנחנו ישראלים בסופו של דבר. תעשה לי הנחה, תעשה לי הנחה. בדיוק, כשאתה הולך לקנות דירה, אתה רוצה לקנות את הדירה היפה ביותר, הגדולה ביותר, המשופצת ביותר, בכמה שפחות. זה הישראלי, אז אנחנו ישראלים ממוצעים, ב-EXP הבינו את זה, שהם יכולים להשתלב פה מאוד יפה בארץ. היום אנחנו מונים קרוב ל-70, בין 70 או ל-100 סוכנים, אל תתפוס אותי במספר המדויק, למה, אתה יודע, זה חברה ענקית, ולא באמת יש לנו מעקב, אבל כאילו לי אין תקשורת עם כולם, כי אנחנו מתפרסים. מפוזר גם בכל העולם.
בכל העולם, 28 מדינות, אנחנו נמצאים ב-28 מדינות, אנחנו גם חברה ציבורית, בעצם חברה שנסחרת בבורסה האמריקאית. וואו. בשונה מחברות גדולות כאלה ואחרות, אנחנו חברה ציבורית, לא חברה פרטית. מדהים. שזה עוד יתרון, שיש גם עוד איזשהו משהו שנושא של חלוקת עמלות במניות של החברה, בשלב כזה או אחר. אפשר לקנות מניות מהחברה. החברה נותנת לך מניות בסכום מסוים של מחירות, אבל יש עוד משהו שאני מאוד אוהב ב-EXP, זה שאני משלם סך הכל על כל השירות שאני מקבל מהם, 150 שקלים בחודש, וואו. ואני מקבל את כל המעטפת שסוכן נדל"ן צריך. מטורף. שאם אני הייתי עובד לבד, זה היה מסתכם בכמה אלפי שקלים בחודש, זה יכול להגיע לבין 5,000 ל10,000 שקל, במידה ואני רוצה משרד, כי EXP גם מביאים לי בעצם משרדי ריג'ס, שזה וואו. כמו WeWork, שבעצם אני יכול לעבוד מכל מקום בארץ, מונים לא מעט סניפים בארץ, אני יכול להגיע לעבוד בכל עיר שבא לי, שזה יתרון, וכל זה תחת 150 שקלים בחודש. היום כמה עולה להזכיר משרד? המון, הרבה. יפה, אז אתה מבין שכאילו החברה נותנת לי פה באמת את כל המעטפת שסוכן צריך, ואני עדיין עצמאי. אז אני רוצה, סליחה, אני רוצה שתדבר איתנו על דיברת איתנו עכשיו בגדול על האני מאמין של החברה, אבל איך זה בא לידי ביטוי ביום יום שלך? איך זה בא לידי ביטוי ביום יום שלי? קודם כל אמרתי לך, החברה נותנת המון הדרכות, שאתה יודע, שוק הנדל"ן מאוד משתנה, כל הנושא הזה של ריביות, אתה חייב להיות מקצוען גם. בדיוק, בדיוק. ופה בסופו של דבר נכנס המקצועיות ש-EXP הופכת אותי למקצוען. למה? כי הם דואגים לי להדרכות, מה מתחדש בשוק הנדל"ן, מבחינת הריביות, מה קורה מול בנק ישראל של המשכנתאות. כי בסופו של דבר אני כסוכן נדל"ן אני גם מלווה לקוח, כמו שאמרנו, בעסקה הכי יקרה שלו, אז חשוב לי גם ללוות אותו בנושא של האישור העקרוני. EXP עוזרים לי זה. EXP עובדים עם אנשים פיננסיים כאלה ואחרים, שהם מקשרים אליי כסוכן, וככה אני יכול בעצם לתת פתרון ללקוח. בדיוק כמו בתיירות. אתה מבין? זה מעטפת אחת שלמה של אבא ואמא. זה לי חשוב שכסוכן עצמאי שיהיה לי אבא ואמא. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, כשאתה הולך לפגישות עם אנשים בנדל"ן, ואתה, אני לא יודע אם אתה אומר שאתה מ-EXP, אבל אם אתה אומר שאתה בעצם מהחברה הזאת, יש כאילו, הם מסתכלים עליך בצורה שונה, הם מסתכלים עליך בצורה אחרת, טובה יותר, זה נותן ביטחון לאנשים? קודם כל כן, בוא נתחיל מזה, אבל היתרון ב-EXP, זה שהם בעצם נותנים לך לבנות את המותג שלך, אני נגיד המותג שלי נקרא על שם אמא שלי, רנה טראבל ריל אסטייט, מדהים. שזה בעצם התיירות והנדל"ן ביחד, והם לא מגבילים אותך, בשונה מחברות אחרות שאתה חייב ללכת עם המותג שלהם. כמובן ש-EXP ממותגים אצלי בכל מקום, בשלטים שלי על דירות שאני משווק וכאלה ואחרות, אבל הם באמת נותנים לך את הבית ואת הבמה ואת הספייס, לבנות את המותג שלך, תחת EXP, כי בסופו של דבר אני מחויב בחוקים של EXP, בתנאים של EXP, ושוב, אני בסופו של דבר מסתכל על הלקוח שלי, לי חשוב מה הלקוח שלי מקבל. מדהים. ו-EXP נותנים את זה, לדוגמה אני יכול להגיד לך, יש לנו גם מערכות אוטומציות, שבעצם של פרסום ברשתות החברתיות, שזה בעצם כמו רובוטים ובוטים, וואו. שהנכס של הלקוח שלנו מפורסם באופן אוטומטית, מבוקר עד לילה, באופן אקטיבי. וואו. במקום שאני אשב עכשיו, ויפרסם בקבוצה, אז אני מגדיר לבוט בעצם איך להכניס את זה לרשת, באיזה קבוצות רלוונטיות לפרסם את אותה דירה, והפניות פשוט מגיעות. אתה יודע, אנשים אומרים היום, שוק הנדל"ן הוא לא... הוא רגוע. נכון, הוא רגוע לעומת לפני 2-3, אבל עדיין יש עסקאות. השאלה, מה אנחנו עושים? שגם אגב, הבוט הזה היה עולה לך גם עוד אלפי שקלים. הבוט הזה יכל להגיע ל-50,000 שקל, אם אתה קונה אותו. וואו. אם אתה מזכיר אותו, זה בסביבות 2,000 שקלים. ואני רוצה לדבר עכשיו על הדבר שאני הכי אהבתי לשמוע על EXP, שהמודל שלהם הוא טיפה שונה. זאת אומרת, יש לכם סוכנים מכל העולמות וגם מכל העולם. איך זה עובד בפועל? זה עובד בפועל קודם כל שאני מגדיל לעצמי שיתופי הפעולה. אוקיי. ואומר שאני יכול ליצור שיתופי פעולה עם סוכנים בעולם, בין אם זה בליווי משקיעים, במדינות כאלה ואחרות. לדוגמה, אתה יודע, היום נורא פופולרי כל הקנייה של דירות להשקעה באתונה, בקפריסין, וכל היעדים הקרובים האלה שמניבים צורות מאוד גבוהות. אז יש סוכנים גם שם, שאני יכול להתחבר איתם, ולהביא לקוחות, וליצור שיתופי פעולה
עם עמלות מאוד גבוהות, כי אתה יודע, העמלות של חול זה לא עמלות של ישראל, אצלנו מגבילים אותנו עד 2% פלוס מע"מ, ובינינו אף אחד לא באמת לוקח היום 2% פלוס מע"מ, למרות שאני לא בעד להוריד, כי יפה. בסופו של דבר, איך שתעריך את עצמך, ככה יעריכו אותך. אני רוצה שתדבר גם על זה שיש סוכנים מכל העולמות, גיי, שחור, כזה. יש לנו סוכנים מכל העולמות, לדוגמה אני גיי, אני חי עם גבר, מאוהב, עד השמיים. בוא תתחיל כזה בפתיחה חזקה יותר, כאילו EXP אין לו, כמו שאמרת מקודם, ב-EXP אין הבדל בין גז דדה, ואז תגיד מה שאתה רוצה, סבבה. אז אני רוצה לשאול אותך נתנאל לגבי המודל של EXP, יש לכם בעצם סוכנים מכל העולמות, איך זה עובד? קודם כל כן, יש לנו סוכנים מכל העולמות, וכשאני אומר מכל העולמות זה אומר שדבר ראשון, בוא נגיד את זה ככה, אין הבדל בין סוכן, סוכנת, הומו, לסבית, טרנסית, כולם אצלנו בגובה העיניים, מדהים. שחור, אני לא אוהב להגיד את המילה הזאת, כי זה מבחינתי מילה מבעבעת, כי כולנו בני אדם. נכון. EXP לא שופטת, EXP מחבקת ומקבלת את כולם, וזה מבחינתי הדבר שהכי כיף להיות במקום שאתה מרגיש בו שייכות, במקום שלא שופטים אותך מי אתה, מה אתה או מה אתה לובש. נכון שכסוכן נדל"ן חשוב שאנחנו נהיה ייצוגיים, אבל בסופו של דבר EXP מביאה לך את הכלים. איך שאתה תבחר להיראות, הם לא ישפטו אותך על זה. וזה משהו שאני מאוד אוהב ב-EXP, פלוס שב-EXP יש לנו גם אופציה לבנות צוותים. וואו. זה אומר שאתה יכול להרוויח עוד כסף בבנייה של צוותים. מה שנגיד בחברות אחרות, אתה יכול גם לבנות צוותים, אבל התמעיל של הכסף שלך הוא מופחת לעומת EXP, ששם אתה כבר מתחיל מ-75% ו-25% לחברה, אז תעשה את החישוב שלך לבד, שאם אתה בונה צוות, מה אתה יכול להרוויח בבניית צוות? שוב, והיתרון בבניית צוות ב-EXP, זה שתמיד יש מי שמלווה אותך, וזו הסיבה שאני בעצם נכנסתי ל-EXP, למרות שאני סוכן נדל"ן עם ניסיון כבר של 7 שנים, אני עדיין חושב שאני, כן תמיד יש לי מה ללמוד, וכן תמיד יש לי מה להשתפר. זו הגישה הטובה ביותר. בכל תחום בעולם, בכל תחום, בכל נישה, גם בעולם התיירות, אני לומד יעדים חדשים, אני נוסע לראות יעדים חדשים, ואותו דבר בדירות. הדירות של פעם, בתכנון ובבנייה של לפני 20 שנה, זה לא התכנון והבנייה של היום. נכון מאוד. אז אתה תמיד לומד ומשתדרג, ו-EXP נותנים את כל הדבר הזה. שוב, מי שרוצה להצליח ורוצה להרוויח כמה שיותר, באמת, לא בגלל שאני ב-EXP. אני באמת עברתי גם משרדים פרטיים, והייתי גם במשרדים גדולים כאלה ואחרים, לא קיבלתי את המעטפת החמה, ואת הבית שאני בעצם צריך כסוכן נדל"ן, את האבא ואמא נקרא לזה, ובתהליך עסקה, אתה יודע, נגיד בתור סוכן מתחיל לפעמים לא יודע לנהל משא ומתן. נכון מאוד. במיוחד לא פרונטלי אפילו. מה זה? פרונטלי ובגדר חלום, אז EXP בסופו של דבר, מה שהם עושים, הם מלמדים אותי גם משא ומתן. איך אתה בעצם מתקשר, הם לומדים אותי שפת גוף, שתבין באיזה רמת הדרכות הם יורדים שם, כאילו אתה, אני קורא לזה התפתחות אישית. זה לגמרי התפתחות אישית. EXP הפכו אותי לבן אדם, שמילד בן 26, שלא מכיר את עולם הנדל"ן, עד תקופה כזו או אחרת, עברתי בין מספר משרדים, שבאמת הרגשתי שקוף, והרגשתי שרואים אותי מספר תעודת זהות, כמו מספר עובד, מספר תעודת זהות, עשית עסקה, יופי, זה הצ'ק שלך, ביי להתראות. ואני פחות מתחבר לזה, כי אני מאמין שלי בנדל"ן, אנחנו לא סוגרים עסקה. אנחנו פותחים מערכת יחסים עם בן אדם, כי ברגע שפתחתי מערכת יחסים, שסגרתי במרכאות עסקה, ביצעתי עסקה עם לקוח, אני אומר שהלקוח הזה הוא הכרטיס ביקור שלי. אז אני לא סגרתי איתו עסקה, אני פתחתי איתו מערכת יחסים כדי שהוא יביא לי עוד לקוחות. מדהים, מדהים. ככה אני מסתכל, או כנ"ל בתיירות, כל דבר בחיים הוא מערכת יחסים, תקשורת בין בני אדם, בגלל זה אני אמרתי, מי שלא אוהב אנשים לא מתאים לעבודה הזאת. מי שמחפש כסף קל, מהיר וזריז, כל מה שמוכרים לנו ברשת, לא מתאים לעבודה הזאת. זה רק מי שמוכן להשקיע. אנחנו גם עוד ניגע בזה, ואתה רוצה נייר טואלט משהו? שנייה אני אביא לך. יש לי מגבונים, האמת. לא, יש לך שם? זה שלי? זה שלך, זה לא שלי. לא ידעתי שיש... איך? וואלה, זורם, אחי. איך זה מצטלם? אש. כן? אש. חכי שתתי גם תראה את הסרטונים הקצרים, אני מפתח הכל, יפה, אחי. אתה מדבר אש.
כן? כן, הייתי בטוח שיהיה לך טיפה מאתגר. אני אומר לך, אני התאמנתי על זה. אני זוכר אותך גם, אתה יודע, שהיית טיפה כזה, מה? בתקופה של מי-יולי, עצבני וזה, אמרתי, יפה. אתה לא עושה את מה שאתה לא אוהב, ככה זה נראה. חד משמעית, גם אני, זה לא שאני הייתי זה, גם אני הייתי שם במרמרה, אחי. היית יותר שקול ממני. הייתי יותר שקול כי כן, אבל גם אני הייתי במרמרה, אחי. אתה יודע לבלוע את המרמרה, אני לא יודע לבלוע. כן, זהו, יכול להיות. זה הבעיה שלי, אני לא יודע לבלוע, אני בן אדם שקוף מדי. יכול להיות, יאללה, תמזוג לך. יפה. מדהים. וואלה, זורם, לגמרי. ברור, אחי, ברור. יש פה הרבה, יהיה פה תוכן טוב. לגמרי. סומך עליך, אלכס יואב. לי חשוב שהוא יהיה מרוצה, אתה מבין? בדיוק, בגלל זה אני... שהוא יהיה מרוצה, בגלל זה גם, כביכול, עוד פעם, הוא מבחינתו, אמרתי לך, אין לו בעיה ברור, אני גם אגיד לך, אתה לא צריך להגיד לי את זה, כי אני גם רוצה שהוא יהיה מרוצה ממני. כי הוא אמר לי בעצמו שהוא רוצה לשלוח עוד ועוד סוכנים. אתה מבין? בגלל זה גם חשוב כי לי. הוא רוצה שאנחנו נעשה רעיונות ביניכם. יפה, מדהים. טוב, אז דיברנו על EXP. האמת שאולי אני אבוא לעבוד אצלכם. יאללה, בוא, אתה מוזמן, אנחנו מקבלים, אמרתי לך, את כולם באהבה. אני רוצה לדבר עכשיו דווקא למי שלא בא מעולם הנדל"ן או תיירות או בכללי, ורוצה להצליח. ואני גם שואל אותך את זה כי אתה היית במקום של זאת אומרת של אין כסף ובסוף הצלחת ועשית את זה ב10 אצבעות. מה היית מציע לו, מה היית מציע לבן אדם כזה להתחיל? זאת אומרת, מאיפה להתחיל, למי זה בכלל מתאים? פה אני רק אגיד, אנחנו מחדדים את הקהל האידיאלי, צעירים, אנשי תיירות, חיילים כאלה. קודם כל זה מתאים לכל מי שרוצה להצליח. עכשיו, למה אני אומר קודם כל למי שרוצה להצליח? כי הצלחה, מה היא בעצם הצלחה? הצלחה היא מה שאנחנו, האדם שאנחנו הופכים להיות, שאנחנו רוצים להיות. מה זה אומר בסופו של דבר? אני יכול להגיד לך על עצמי שאני במשך שנים עבדתי בעבודות כי אני צריך להביא משכורת. אם אתה נכנס לעולם הנדל"ן, אתה לא נכנס לעולם הנדל"ן כי אתה צריך להביא משכורת. נכון שיש פה את החלק המפתה, שזה הרבה כסף בעמלות מאוד גבוהות, אבל כשאני נכנסתי לעולם הנדל"ן, קודם כל היה לי את הלמה. למה אני רוצה להיכנס לעולם הנדל"ן? אז הלמה שלי קודם כל, כי אני איש מחירות. אני בא מעולם המחירות, אני אוהב מחירות, אני אוהב אנשים, שזה הבסיס. אתה צריך לאהוב למכור, ואתה צריך לאהוב אנשים. אם אין לך את שתי הדברים האלה, אתה לא יכול להיכנס לא לתיירות ולא לנדל"ן. זה אחד. דבר שני, בסופו של דבר, כשאני נכנסתי לתחום, לא היה מי שיכוון אותי. אצלנו ב-EXP, אנחנו ממש מרמת האפס, ברמה שאם אין לך רישיון תיווך, אנחנו גם עוזרים ומלווים אותך בנושא של הוצאת התיווך, של רישיון התיווך, מטעם משרד המשפטים, עד לקבלת הרישיון. זאת אומרת שיש לך אבא ואמא כבר מהשלב הראשון, אוקיי? או לדוגמה אפילו בצוות שלי, למשל, אני מלווה את הסוכנים שעובדים איתי, מאלף ועד תף. זה אומר מרמת ההוצאת רישיון, או לדוגמה אם יש לך רישיון, אז זה עד לעסקה הראשונה, וזה עד לגיוס הנכס, וזה קביעת פגישות ולצאת עם הסוכנים לפגישות, וללוות אותם לאורך הדרך, אבל שוב אני אומר, אתה יודע, היום מוכרים לנו ברשת את כל האתרים האלה של בואו תעשו הכנסה פסיבית, בלי לעבוד, תשקיעו X כסף. בוא תהיה מיליונר ב30 יום. בדיוק. בנדל"ן, זה העסק שאתה פחות מוציא ומכניס יותר. זה העסק עם הכי חוסר הוצאות. מדהים. כי בסופו של דבר, נגיד ב-EXP, ההוצאה החודשית שלי מסתכמת ב-150 שקל פלוס מע"מ. וואו. ושיווק. כי בסופו של דבר, מה אנחנו בנדל"ן? אנחנו משווקי נדל"ן, או תיירות. אני איש שיווק בסופו של דבר. אז בעצם הכסף שאני מפרסם, והכסף שאני בעצם מוציא על העסק שלי, הוא נטו על שיווק שלי עצמי. גם הפוסט, גם כרגע שאנחנו יושבים, זה השקעה שלי בעסק שלי. שזה משהו שכל אחד צריך להבין. אם אתה לא משקיע בעסק שלך, העסק שלך לא יזוז לשום מקום. כנ"ל, אתה לעצמך, זה מתחיל ברמת מה אתה אוכל בבוקר. מה אתה מכניס לגוף שלך. אם אתה כל היום יושב בבית מול הטלוויזיה ותאכל המבורגרים, ובוכה על מר גורלך ועל כמה שהמדינה חרה, וואלה אחי, אתה לא תצליח, כי לא מגיע לך גם להצליח. יפה, ואתה גם משדר לעצמך לא הצלחה, כי אם כל הזמן אתה תגיד אני לא מצליח וקשה לי ורע לי, זה מה שיהיה לך. אם תגיד טוב לי, אני מצליח, אני אלחם, אני אעשה, זה גם מה שאתה תקבל. אנשים מאוד מזלזלים בזה וחבל. אנשים, אתה יודע, יש ספר שקראתי, שבעצם הוא אומר שהכל זה תת מודע. הכל. אני יכול להגיד לך, כשאמא שלי נפטרה, יכלתי לבחור בין לפקות על מר גורלי,
ולהגיד, יו, איזה באסה, אני בן יחיד, ואין לי אימא, והמשפחה שלי לא מקבלת אותי כי אני גיי, ובלה בלה בלה בלה. אבל לא, אני עשיתי בחירה הפוכה, ואמרתי, אוקיי, קרה מה שקרה, מה אתה עושה עכשיו, ואיך אתה בונה את עצמך מחדש. מדהים. ושילמתי מחיר, איבדתי המון חברים בדרך, שהיום בדיעבד אני מודה על זה. נכון. השאלה, מה המחיר שאתה מוכן לשלם בשביל להצליח. בלי תירוצים. אתה יודע, יש לנו קטע שאנחנו תמיד מספרים לעצמנו סיפורים, זה בגלל ככה, זה בגלל ההוא, ובגלל שמשלמים לא, אין בגלל. הבגלל זה אתה, זה אני. אני מסכים איתך, ואני אקח את זה לעולם שלי. הרבה לקוחות שמדברים איתי שהם בתחילת הדרך. אני לא מדבר עכשיו נגיד עוקבים וזה, אבל אתה יודע, אינסטגרם חדש, פתחו עסק חדש, 100 עוקבים, 200 עוקבים. ואז הם אומרים לי, אבל רגע, איך אני אצא ברעיון? לא התגלחתי, אני לא נראה טוב, אני לא נראה טוב. אתם לא יכולים להיות מושלמים, שלמות מונעת התקדמות, נכון. קודם כל תעשו, תשתפרו עם הדרך. אין מושלם, אחי, אין מושלם. אני לא יודע אם אתה זוכר, ואני באמת מגיע לזה כמעט בכל רעיון, כי אנחנו מגיעים לנושאים האלה. אני התחלתי את הפודקאסטים שלי, בלי כל הציוד שאתה רואה פה. נכון, אני עוקב אחריך הרבה זמן. תקעתי פה מין מיקרופון קטן, שהיה נראה כמו נרגילה, וצחקו עליי, וירדו עליי, אבל זה לא מנע ממני להתקדם. עשיתי את הפודקאסטים האלה, והבאתי אנשים, והשתפרתי עם הדרך, אבל התחלתי לעשות משהו. אתה מבין? וזה חשוב מאוד. ועשית פעולות, ועובדה שהיום אתה מניב מזה פירות. ואני רוצה אבל שנחזור לשאלה, שבעצם מי שלא בא מעולם של נדל"ן, האם הוא יתאים ל-EXP? קודם כל, כולם מתאימים. אבל השאלה, אמרתי לך, אין מי מתאים או מי... זאת אומרת, זה מי שרוצה להשקיע. מי שמוכן, סליחה על הביטוי, לשים את התחת שלו בעבודה קשה, יצליח. מדהים. אם אתה עכשיו אומר, אני רוצה ללכת לנדל"ן, כי אני רק רוצה להרוויח מלא כסף, וזה מה שאתה רואה לנגד עיניך, אז וואלה אחי, אם אתה רואה רק כסף, לא בשבילך, אתה לא תתאים. לא שלא תעשה כסף, אבל זה יורגש על הלקוחות שלך. מסכים. כי אני מאמין שבסופו של דבר, כשאתה עושה משהו, כי אני נותן שירות, בין אם זה שאני נותן שירות למחירת נכס, ובין אם זה שאני נותן שירות למחירת חופשה. אם אני לא עושה את זה מהלב, שמתוך עמקי נשמתי, אני לא אעשה את זה. וזו הסיבה שאתה יודע, הייתה תקופה ששוק הנדל"ן ירד, אמרו לי, אולי תחזור להיות שכיר, כל הזמן, כל מיני רעשי רקע של, תחזור להיות שכיר, ואז אני כאילו בא לאנשים ואני אומר, רגע, אני איקס זמן משקיע בעצמי, ועושה ויתורים בשביל לחזור אחורה, כאילו, אתה מבין למה אני מתכוון? ואתה יודע, זה לוקח אותי עכשיו, כמו שדיברנו על זה, אתה מכיר אותי, אנחנו מכירים שנים. טוב, נתנאל, אני רוצה, תחשוב שיש לך פה, שהמצלמה, זה לקוח שלך, זה אתה בגיל 26, אוקיי? ואני רוצה מה אתה בעצם אומר לבחורה שלא מוצאים את עצמם ורוצים להרוויח כסף? קודם כל, להסתכל לעמוק הבפנים שלך, מה אתה רוצה להיות בעוד 10 שנים. אתה יודע, אני קראתי המון ספרים אחרי שאמא שלי נפטרה, וקראתי המון ספרים על התפתחות אישית, ואני הייתי בן אדם שלא קורא ספרים. אז קודם כל, להתחיל לפתח את עצמך ברמה של ההתפתחות האישית, להבין מי אתה ומה אתה, בין אם אתה חייל משוחרר שהשתחרר עכשיו מהצבא ולא יודע מה לעשות, או בין אם אתה בן אדם שכיר שלא מרוצה מהעבודה שלו, או לא מרוצה מהשכר שלו, וקודם כל להבין מה הפעולות הבאות שאתה הולך לעשות. בשביל להיכנס לעולם הנדל"ן, אתה צריך להבין אם אתה אוהב את זה. כי אם אתה לא אוהב אנשים, אמרתי כבר מקודם, אתה לא תתאים. אם אתה לא אוהב למכור, ובוא, רובנו לא אוהבים למכור. כי אתה יודע, יש סטיגמה כזאת על אנשי מחירות, הם רמאים, נכון. הם נוכלים, ואני לא מסכים עם זה. אנשי מחירות הם פשוט אנשים שיודעים לספק צורך ללקוח כזה או אחר. כשאני מוכר דירה ללקוח, אני יודע להתאים את הדירה לקונה הספציפי הזה, לפי הצרכים והבקשות שלו. כנ"ל בחיים האישיים. מה שאני עשיתי, אחרי שאמא שלי נפטרה, ואיך אמרתי פעם לחברה שלי טובה, אמרתי לה, תקשיבי, אני מרגיש כמו תינוק שרק נולד, חשוף ועירום, ואני לא יודע איך מתחילים ללכת. וואו. כאילו, תחשוב שעד לפני שאמא שלי נפטרה, אני הייתי ילד שמנת של אמא, גייצו לי, חיפשו לי, מימנו אותי, לא היה לי הוצאות, 100% מהמשכורת שלי הייתה הולכת לשטויות של בילויים, אלכוהול, חברים, חופשות, ופתאום הכל נופל עליי. אז קודם כל לקחתי על עצמי
באחד מהספרים שקראתי, המליצו לקחת דף ועט, ולרשום קודם כל מה אני, מהאני שלי בפנים רוצה מעצמי, מה אני מצפה מעצמי. ואחר כך בעצם חילקתי את הגורמים האלה למה אני מצפה מעצמי, לאיך אני משיג את זה. ואחר כך מה שעשיתי בשלב השלישי, רשמתי יעדים ומטרות לאיך אני משיג את זה. אנשים חושבים שזה שטויות, אתה יודע, לא וזה אחד שטויות. הדברים הכי טובים שקיימים. שתדע לך, דניאל, אם תבוא אליי הביתה, אתה מוזמן אליי תמיד, בכניסה לבית שלי, יש לי פתק שהוא כבר תלוי 3 שנים על הדלת, הוא מתחדש כל 4 שנים בערך, זה הפתק השני כבר מאז שאמא שלי נפטרה שכתבתי, שיש שם מספר יעדים שכתבתי, לדוגמה, אחד מהם, שזה הראשון, זה להוציא רישיון תיווך, לקנות אופנוע, לקנות את הבית, שתבין, עוד כשהייתי בבלגן, כשרצו להוציא אותי מהבית, זה הייתה אחת המטרות העילאיות מבחינתי, להשיג, והשגתי כי כתבתי את זה, ואני נורא מאמין בזה, כי זה היה כתוב. ברמת הזוגיות, לא הייתה לי זוגיות, רשמתי שאני רוצה זוגיות. ברמת הילדים, אני יכול להגיד לך שאני היום חוסך שקל לשקל עבור הליך פונדקאות, שאני רוצה להביא ילד לעולם, ואני אעשה את זה, ואם אתה תעקוב ותמשיך לעקוב ברשת, אחריי, אתה תראה שיבוא היום, ולא רחוק היום, ואני אומר לך, הנה, תזכור את הפודקאסט הזה, שאני אעלה את האולטרסאונד של הילד, או לידה, אני לא יודע, הכל תלוי גם במשה, ואם הוא ירצה לשתף או לא. משה, אני פונה אליך מעכשיו. תעשה לו ילד. אנחנו עובדים על זה בכל הכוח, אני יכול להגיד לך שזה, אנחנו מתוך 4.5 שנים שאנחנו יוצאים, אנחנו 4 שנים חוסכים כסף. כאילו אנחנו באמת, בגלל זה כשאני אומר, אם אתה רוצה להצליח ואתה רוצה להגיע להישגים בחיים ולעשות משהו עם החיים שלך, אתה חייב לעשות ויתורים. ואני, הוויתורים שלי היו בילויים, אני גם ברמה שלפעמים אני לא אקנה לעצמי את הבגד כזה או אחר, כי זה ויתורים למטרות טובות. שמע, זה מדהים, זה מדהים, אנחנו אמנם מכירים, אבל לא הכרתי אותך כל כך ברמה אישית, אבל האנרגיה שאתה מביא היום, והאנרגיה שהבאת אז, זה משהו אחר. זה בן אדם אחר, כי אז הייתי ממורמר. מטורף, אחי. אני אומר לך, הייתי אז ממורמר, הייתי כואף, הייתי כך שגם זה היה שנה אחרי שאמא שלי נפטרה. ברור, לא, לא שופט חס וחלילה, אבל אני גם אומר, תראה כמה זה... אבל למדתי לחבק את זה. תראה כמה זה משנה את האנרגיה של בן אדם, גם אני מניח שהיום אתה גם מסתובב עם אנשים שהם בתדר שלך, וגם התדר שלך עלה, זאת אומרת, האנרגיה נהייתה גבוהה יותר, וככה גם אנחנו מכניסים לחיים שלנו דברים טובים יותר. בדיוק. אני יכול להגיד לך שאחד הדברים הכי טובים שקרו לי היום, זה להתחתן, ואני גם אגיד למה, כי זה אפילו לא להתחתן, זה להכיר את חברה שלי, את אשתי היום. רגע, עשיתם חתונה? כי אני לא ראיתי. חתונה, ב1 2025. לא ראיתי, איך פספסתי? כי עוד לא נראה לי שהעליתי את הוידאו, שכן. זהו, אני לא ידעתי. כן, אנחנו לא כאלה שאתה יודע, מעלים תמונות. תעלה, אחי, זה ברכה, זה שמחה, דברים טובים. בכל מקרה, הנה עוד פעם, אתה מבין עכשיו מה רציתי להגיד? מה שקרה לי עם חברה שלי, עם עדן, כשרק התחלנו לצאת, אשתי היום, זה שהיא אנרג'ייזר. אוקיי, היא בדרך להיות דוקטור ותארים וטורפת, לא יודע מה היא מוצאת בי, לא, סתם, לא? אבל פתאום אני עברנו לגור ביחד די מהר, ופתאום ראיתי את האנרגיה שלה, ראיתי מה זה לקום ב7 בבוקר, וראיתי מה זה לצאת לעבוד ולהילחם ולעשות וזה, ואני אחי, אני הייתי קם כאילו מאוחר כאלה וזה אנרגיה שנדבקת, אז יפה מאוד, זה ככה להגיד לך מכל הלב. ואני רוצה לשאול אותך עכשיו, יש כאלה שיגידו שלא כל אחד יכול להיות סוכן נדל"ן, ואני אתקן, ואני ארים לך להנחתה בדבר הזה, אני חושב שכל מי שיש לו תשוקה להצליח במשהו, הוא יצליח. מה דעתך? קודם כל אני מסכים איתך, כי תשוקה היא המניע להכל. אתה זוכר שלפני מספר דקות אני אמרתי לך, קודם כל תמיד יש שאלה שאני שואל את עצמי, זה למה? זה כמו שנגיד שאני הולך לבעל נכס, אני תמיד שואל אותו שאלה, מה אתה יודע על הקונה שלך? ואיך אתה שם את עצמך בעמדה של כוח במשא ומתן? ואז הוא מסתכל עליי תמיד כזה ככה, אומר לי, מה זאת אומרת? ואז אני אומר לו, השאלה הכי חשובה שאתה צריך לשאול את הלקוח שלך, זה למה אתה רוצה לעבור לגור פה? למה? אשכרה. תמיד יש למה. במשא ומתן, גם בהתפתחות אישית, תמיד זה למה אני רוצה את זה. אני קניתי את הבית שלי, כי היה לי למה אני רוצה לקנות את הבית. כי היה לי ערך סנטימנטלי, כי גדלתי בבית הזה, כי זה הבית של אמא שלי, כי יש לי פה הרבה רגש, ומבחינתי היה לקנות את הבית, לא כי הבית הוא בדירת החלומות, כי היה לי פה ערך מנטלי, רגשי,
לתוך הדבר הזה של הלמה. מדהים. אני אקנה את הבית הזה, כי אמרו לי בעמידר שאני לא שאתה לא אוכל לקנות תצליח. את הבית, אבל אני אוכיח לכם שאני יכול. או לדוגמה, סתם נגיד, יגידו לי, אתה לא יכול להיות סוכן נדל"ן. אני אוכיח למה אני יכול להיות סוכן נדל"ן, ומה היתרונות שלי, לדוגמה, נגיד עכשיו אני נמצא בפרזנטציה אצל בעל נכס, ואתה יודע, הוא יכול לשאול אותי, למה שאני אקח אותך ולא סוכן אחר? מה? נכון. שאלה מעצבנת, אבל... וזה בסדר, נכון. עוד פעם, אתה יודע, המתווך בסופו של דבר זה עניין של חיבור, אני גם נכון, תמיד אומר את זה נכון, ללקוחות שלי. נכון. אני לא אומר שאני הכי טוב, או... היום בכללי, הבן אדם לא ייקח אותך כי אתה הכי טוב, לאו דווקא, הוא ייקח אותך כי חיבור. הוא מתחבר אליך. חיבור נכון, ותקשורת, ואתה יודע, אני נורא מאמין בללכת ככה ובגובה העיניים עם כולם, וגם זה מה שאני תמיד אומר למוכרים שלי, תמיד זה למה. אז גם בהתפתחות האישית, למה אני רוצה להתפתח? מה אני מרגיש כרגע שתוקע אותי, ומה אני עושה אחרת? איך אני משנה את המיינד שלי בראש, ממחשבה של אכלו לי, שתו לי, למחשבה של אוקיי, אכלו לי, שתו לי, יופי, למדתי מזה, איך אני מתקדם לשלב הבא? מטורף. אתה יודע, אני לא אומר, יש פעם אחת, אתה יודע, זה מילים הפוכות כאלה של אכלו לי, שתו לי, אבל אני אומר, אוקיי, כמו שאומרים, רע לי במדינה, אוקיי. נכון? אוקיי. אז אני לא אומר רע לי במדינה, אני אומר, אני חי במדינה מאתגרת. וואו. איך אני מתמודד עם האתגר הזה? ופה בדיוק זה גם מתקשר למה ששאלת אותי מקודם, לאיך אני משלב נדל"ן ותיירות. כי המדינה אתגרה אותי לפני 2.5-3, העלו את הריביות בנק ישראל, ואמרתי, אוקיי, אז אני יכול עכשיו לפרוש מהתחום, ולהגיד ביי, שלום, תודה, היה נחמד, היה נעים, אבל לא, אני אוהב את התחום הזה, יש לי תשוקה לתחום הזה, אני אוהב לפגוש אנשים כל יום, אני אוהב לראות חיוך של קונים שלי שהם חותמים חוזה, מה זה? אני אוהב לראות לקוחות שלי שחוזרים מחופשה ושולחים לי סרטונים מהמלון, זה הסיפוק שלי, זה הכיף שלי, אז איך אני עובר את האתגרים האלה? אנחנו קודם כל צריכים להסתכל כמו שאמרנו, מה שאנחנו מוציאים מהפה שלנו, זה מה שיקרה, זה כמו אני יכול להגיד לך, יום אחד הייתי אצל לקוחה מבוגרת, שהנכדה שלה הייתה שמה, והיה ביניהם חיבור מדהים, וכאילו, אמרתי לה, וואי, איזה מדהימות אתם, כאילו, איזה חיבור מדהים יש בכם, ואז היא אמרה לי, אני מתה עליה, אני שרופה עליה. אוקיי. ואז אמרתי לה, את לא מתה עליה, כי את חיה, את אוהבת אותה, את מאוד מחוברת אליה, את אוהבת אותה מתוך הנשמה שלך, אבל את לא מתה עליה. גם הצורת דיבור היא מאוד מאוד משנה. בדיוק, זה, אתה יודע, אני אתן לך סתם דוגמה אישית על עצמי, שוב אני חוזר לאמא שלי, כי היא מבחינתי... זה העולם שלך, וזה בסדר גמור. בדיוק, כל העסק שלי מושתת על רנה, אמא שלי הייתה רינה. אני אומר לך שאני לא יכול לחשוב על הרגע הזה, לא יכול לדמיין אפילו את הרגע הזה. אז בדיוק, אז כשאמא שלי לפני כמה שנים, קצת לפני שהיא חלתה, אז היה לנו ויכוח. היה לנו ויכוח נוראי, אוקיי. לקחתי את הוויכוח הזה, אני לא אשכח את זה בחיים, נכנסתי להתקלח, ופשוט אמרתי לעצמי בלב, הלוואי והיא לא הייתה, כדי שאני אוכל להתקדם בחיים, כי אני הרגשתי תקוע. 1.5 שנה אחרי זה היא חלתה במחלה. ואני במשך חודשים הלכתי לטיפול פסיכיאטרי ופסיכולוגי, כי הרגשתי אשמה על זה שזה בכלל ישב לי בראש, אתה מבין? לצערי שאני אומרת, אבל זה כן, יש הרבה חלק בפה שלנו, מה שאנחנו מוציאים זה מה שנקבל. אם אני אומר לעצמי, אני עכשיו, אני לא מוצלח, אני לא מוכשר, אני לא יודע לעשות שום דבר, ככה אתה תהיה. אתה יודע שתמיד אבא שלי אומר לי, דניאל, לפני שאני אלך, בוא תשב איתי, תדבר איתי על הדברים, בוא ניפתח, כי אתה תתבאס שלא. ודרך אגב, מה שרציתי להגיד לך... אז קודם כל תעשה את זה. עשינו, ישבנו לפודקאסט. ישבתם? לפודקאסט, כן, עוד לא העליתי אותו, אני צריך להעלות אותו. אז קודם כל תעלה, כי אני יכול להגיד לך שכשאמא שלי הייתה חולה, אתה יודע, תמיד היינו עטופים סביב האחיות שלה, יש לה 12 אחים ואחיות, אז תמיד הבית היה מלא בתקופה הזאת, ואז יום אחד, איזה ערב אחד, היא אמרה לי, נתנאל, אני רוצה שנמצא לנו זמן השבוע, ונשב רק אני ואתה ונדבר. ולא נתתי לזה הזדמנות, כי פחדתי נורא מהמילה של תתכונן, יכול להיות שאני לא אהיה. כי לא האמנתי בזה. ואני יכול להגיד לך שזה משהו שעד היום אני סוחב איתי ולוקח איתי, כי יכול מאוד שהיה לה משהו להגיד לי והיא לא אמרה לי, אתה מבין? פאק, אחי, אין לי, זה עושה לי צמרמורת, אתה יודע, הייתה לי תקופה שהייתי חולם, אחי, שההורים שלי מתים. כאילו, אני אישית עובר עם מוות, ברוך השם, כאילו... עד 120. לא, ברור, לא חוויתי זה, אתה יודע, יש לי כן דוד שנפטר וזה לא חוויתי משהו יותר מדי קרוב, חברים בצבא, כן, וזה. אבל אני לא... אגב, אתמול נתנו עצים לזכר אבא של אשתי. הוא נפטר לפני איזה 2 או משהו כזה. לא יודע איך, כאילו...
אחד הדברים הכי קשים שיש, ואגב, מה שרציתי להגיד לך מקודם, ונזכרתי, בנושא שאמרו לך שאתה צריך לחזור להיות שכיר וכאלה, גם אני לפעמים יש לי את הקטע הזה שאם אני לא מצליח או יש לי איזה חודש לא טוב, אני אומר לעצמי אולי אני אהיה שכיר, אבל מה אני נזכר אז? שאני כולה שנה וחצי בממומן, זאת אומרת כולה שנה וחצי יצאתי באמת כדני לשוק כשאני לא עובד שכיר וכאלה. ואז אני אומר בונה מה זה שנה וחצי? אנשים אחרי 10 שנים רק פורצים כאילו לרמה הגבוהה ביותר, ואני אומר לעצמי בונה אתה אחרי שנה וחצי מתייאש, מי אתה בכלל? ואז עוברת לי המחשבה והכל חוזר לקדמותו. קח לדוגמה את קוקה קולה. אוקיי. קוקה קולה הם מעצמה, נכון? מה זה מעצמה? כאילו, גם אם הם לא יפרסמו היום... הם לא צריכים לפרסם. אבל הם עדיין יפרסמו, והם עדיין ישקיעו מאות אלפי שקלים על פרסום, כי היום אנחנו חיים בעידן, שאם לא נשווק, וזה מה שאמרתי לך על נדל"ן, שההוצאות העיקריות לסוכן נדל"ן, זה נטו שיווק, פרסום ושטח. אתה מבין? אז זה... ודבר אחרון שאני רוצה לשאול אותך, זה לגבי הצוות שלך. כן. אם אני רוצה להצטרף אליך לצוות, מה הצעד הראשון שאני צריך לעשות? קודם כל אתה צריך להיות בן אדם חיובי. בוא נתחיל מזה כדי להצטרף אלינו לצוות, בין אם זה לצוות של התיירות ובין אם זה לצוות של הנדל"ן, אתה חייב להיות בן אדם חיובי, וכמו שכבר אמרתי, לאהוב אנשים. זה השלב הראשון. בשלב השני אנחנו יושבים ומדברים ועושים תיאום ציפיות על מה אתה רוצה להתמקד, בין אם זה תיירות, בין אם זה נדל"ן, או לדוגמה כמוני, לשלב את זה ביחד. אני נורא מאמין בשילוב משותף של תיירות ונדל"ן, כי זה בעצם נותן לך גם לבנות מותג חזק בשתי נישות, כי בסופו של דבר המותג שאנחנו בונים זה מותג אישי, וזה למה ב-EXP בחרתי, או בפלטפורמה של התיירות שבחרתי בהם גם, כי הם בעצם נותנים לך להתבטא ולבנות את המותג שלך. אתה בעצם במרכאות שכיר, אבל אתה בעצם עצמאי, כי אני יכול להגיד לך שבתיירות אני מרוויח 95% מהעמלה, של העסקה שאני מבצע מול הקונה, שהקונה ממני חופשה של טיסה או מלון, כזה ואחר, וזה מטורף. היום כשכיר, הרי בסופו של דבר אנחנו מוכרים את הזמן שלנו, בכמה? 30 שקל, 40 שקל לשעה? אז כאילו, אז עדיף לך כבר להשקיע את הזמן של ה-30-40 לשעה בעצמך, ולהשקיע בעצמך, ולהשקיע את הזמן שלך בהתפתחות האישית שלך, ולדאוג לעתיד שלך. כי אני יכול להגיד לך, שאם לא הייתי עושה את הצעד הזה של הקנייה של הבית, יכול להיות שהייתי ברחובות היום. וואו. יכול להיות כי אני נורא נגד להשכיר דירה. אני כאילו נורא נגד להשכיר דירה, אני נורא בעד קנייה דירה, כי בסופו של דבר, 4 קירות זה יותר טוב מבחינתי מהבורסה. כי הבורסה יכולה... הרבה אנשים אומרים שמעדיפים להיות עניים מרודים, אבל עם נכס. חד משמעית. אני יכול להגיד לך שבתקופת הקורונה, כשאני קניתי את הבית, עשיתי גם הלוואות כמובן, ואתה יודע, עשיתי גם הלוואה להון עצמי, כן. וגם הלוואה למשכנתה, ופתאום מצאתי את עצמי עם החזרים מטורפים, שלפעמים גם היו מצבים שניתקו לי את החשמל, ולא היה לי חשמל בבית בתקופת הקורונה. וירדתי לעשות משלוחים, והייתי עובד בתחנות דלק, ועשיתי מלא דברים, ושוב, אני מברך על זה. לגמרי. אני מברך על זה, כי זה מה שבנה אותי להיות בן אדם שיודע מה אני רוצה מהעתיד. אני בעזרת השם שאני אהיה אבא, אני אגיד לך את האמת, אני אחנך את הילד שלי לעולם פיננסי, להשקעות. לא כי אותנו מה לימדו? אותנו לימדו, תוציא ציונים טובים, תלמד, ולך תמצא עבודה טובה. אז בוא אני אגיד לך משהו, אחד הסצנות, אתה ראית ארץ נהדרת? מי לא? מכיר את הטורטלים? אסי כהן והאלמזק עושים את הטורטלים, השירים האלה, מאוד השרון או משהו כזה. ברור, חמוד. אז גם אני אחד שגדלתי בלי יותר מדי כספים וכאלה, אבל אתה בן אדם טוב, שזה מה שחשוב. לא, ברור, זה מה שחשוב, כסף זה לא באמת מעניין, אבל הטורטלים באו לילד שלהם ואמרו לו, והילד בכה או שהוא היה עצוב כי המורה צעקה עליו או משהו כזה, אז הוא אמר לילד, חבר, הוא אמר לילד שלו, כאילו אתה יכול להיות רגוע, 2 נכסים על שמך, אתה יכול להגיד למורה שתלך תחפש את עצמה, כאילו זה מה שאני רוצה לבוא לילד שלי בגיל 8, להגיד לו בני, נכס אחד יש לך על שמך, שהמורה תלך לחפש מי נענע אותה. אתה מבין מה אני אומר? כי מחנכים אותה, את ההורים שלנו, חינכו להיות עבדים. בדיוק, ואנחנו דור, אתה יודע, אנחנו הבנו את העולם. והדור שמתחתנו, הרבה יותר חכם מאיתנו. מה זה חכם? אני ראיתי את המצב של אחי הקטן כפר עליו, אמרתי לה, אבל ביי בגיל כזה, הייתי במצב שלך, בן זונה, אתה לא מתבייש כאילו. ברור, אבל זה הדור אחי, הם גאונים, וגם אני יכול להגיד לך
אני מכיר לא מעט חבר'ה שצעירים ממני בעשור ויותר, שהם מיליונרים. לגמרי. מיליונרים, כל עידן הביטקוין וכל מה שקורה היום. וזה מדהים בעיניי. זה מדהים שהדור הזה גדל... וזה גם הדור שנלחם היום. אז כאילו, זה עוד יותר מדהים. אני משתחווה בפני הלוחמים שלנו. אני חושב כל מה שקורה סביב האמירות, אני לא רוצה להגיד אפילו של הטיפשים שמדברים על הלוחמים שלנו. זה לא מעניין. זה לא מעניין, אבל זה כואב לי ברמה האישית, כי כאותם ילדים שקראו להם דור הטיקטוק. דרך שלי הקטן, אחי, הוא כרגע נמצא, הוא ליטרלי כרגע נמצא בעזה, אתה מבין? אז אתה מבין, בזכותם אנחנו פה, אחי. לגמרי. בזכות הדור הזה שאמרו, דור הטיקטוק, דור שמנת, דור מפונק, הדור הזה יותר טוב מהדור שלנו, זה ודאי. מסכים. אנחנו גם טובים, אבל. אנחנו טובים, אבל אנחנו למדנו בדרך הקשה. לגמרי. אנחנו למדנו בדרך הקשה, כי לא לימדו אותנו לסלול לעצמנו דרך, לימדו אותנו, אמרתי לך, בית ספר, ציונים טובים, מה שלי לא היה, אני עברתי 7 בתי ספר, תבין, כאילו, העיפו אותי מכל בית ספר אפשרי. אני כאילו, אני לא יודע להסביר את זה, יש לי בעיה עם מסגרות, שהם יגידו לי מה לעשות. אני יקום בבוקר, ב5 בבוקר לעבודה, אבל כשזה תחת מסגרת שיגידו לי, עכשיו אתה יוצא לאכול, עכשיו אתה לא אוכל, במיינד זה קשה לי. אתה מבין? וזו הסיבה שאני נורא חושב ומאמין שכל אחד במדינת ישראל יכול להיות עצמאי, וכל אחד יכול להצליח. שוב אני אגיד, זה השאלה מה תקריב עבור זה. זה לא לצאת למסיבות, זה להצטמצם בהוצאות, זה להוציא רק על מה שחשוב, ולא על מה שלא חשוב, ולמטרות שלך, ושוב אני אציין, לכתוב את כל מה שאתה רוצה להשיג. כי ברגע שתכתבו את מה שאתם רוצים להשיג, ככה אתם תגיעו להישגים שלכם. ואני פה לעזור לכם עם זה. אני רוצה לשאול אותך עוד דבר. היום, מישהו ששמע אותך, ששומע אותך, איך הוא מגיע ל-EXP, איך הוא מחפש, איפה אתם נמצאים, תן לנו קצת, איך אפשר לברר יותר על EXP. קודם כל הוא יכול לקבוע איתי פגישה. לשלוח לי הודעה באינסטגרם, שהוא נמצא כאן, הוא מפורסם גם באינסטגרם, כאילו, אתם יכולים, נתנאל נתן מקף TW, אתם יכולים לפנות אליי עם כל שאלה, כל עזרה, בין אם זה איך מצטרפים, איך מוציאים רישיון, כל מה שתרצו, אני מלווה את הסוכנים שלנו, מאלף ועד תף, במעטפת שלמה, עד לקבלת הרישיון, או עד לעסקה הראשונה, מרמת הפגישה, מרמת הפרזנטציות, אבל שוב אני אומר, זה רק בן אדם שבאמת יודע שהוא רוצה להשקיע בעצמו, ולא מחפש כסף קל ומהיר. כי נמאס לי שאנשים חושבים שיש כסף קל ומהיר. ואין דבר כזה, זה לא קיים. סליחה שאני קוטע אותך. אז תשמע, היה לי מעניין מאוד. גם לי. היה לי מרתק. בגלל שאני מכיר אותך, אז זה גם עושה לי הרבה יותר שמח על הלב. שוב, לא שהיית באיזה מקום גרוע, כן, אבל... והייתי, זה בסדר. לא משנה, שנינו היום במקום הרבה יותר טוב גם. הייתי במקום עצוב. שנינו היום במקום הרבה יותר טוב, ומרגישים את זה גם על האנרגיה. תודה רבה, תודה רבה שבאת. תודה לך, דניאל, שנתראה בפודקאסט הבא. אמן.